הכי שקטים בעולם. מחשב שקט. לוחצים פה. נדלק. מרעיש. עושה רעשים. מחשב שקט. סליחה, קאט, פרסומת. המחשב מקולקל, הוא עושה רעש. תעצרו את הצילומים. אבל הוא עובד! אז המחשב צריך לתת לו בעיטה. אם נותנים לו מכה, הוא מפסיק. הפסיק! ככה תעשו למחשב שלכם כדי להרוס אותו! מוכרים גם מקלדות. הן באמת עובדות, עושות אורות. מקלדת של רייזר. אם רוצים, תפנו למספר טלפון שבתיאור. אל תפנו למספר טלפון הזה, כי אין שם מספר טלפון, לא כדאי לחפש. תודה! אני גנבתי את התפקיד דגמון כובעים לכלב הקטן, אז זה עכשיו שלי. מה זה לגנוב לי ככה תפקיד? ככה לגנוב לי תפקיד? איזה מרושעת! שימו לי מיד את הכובע שלי בחזרה! תודה! אני ממש מצטערת שהיו פרסומות כה ארוכות, אך אני צריכה להרוויח משהו. אני עייפה. אני ישנתי כל היום וזה מאוד מעייף לישון. כן, ככה זה חתולים. טוב, אני גם רעבה כי אני שמנמנה כזאת. מנורות ינשוף. אם רוצים לקנות כאלה שיש להן כזה בונגלה בצד והן עושות גם אורות, תפנו לטלפון שבתיאור, אותו טלפון של המקלדת. הוא גם לא נמצא שם באמת. אבל תחפשו. כן. נונה אמרה קודם שהיא רעבה, אז היא בדיוק אוכלת. אז אני נונה חלופית מהסרטון הקודם, אני מחליפה אותה בינתיים. שלום נונה, אני באה להרוג אותך עם הרובה הלא אמיתי. אוף, למה זה לא יורה? למה הדבר הזה לא יורה? נכון, גניתי את הרובה הלא יורה, זה היה מקולקל. נונה בדיוק התקשרה אליי כדי להגיד שאני אגיד לכל הצופים ביי. אז ביי לכולם. אני מקווה מאוד שראיתם את הפרק הראשון בערוץ, כי אם לא ראיתם אותו, לא הייתם מבינים את הפרק הזה. אם לא ראיתם, תצפו בפרק הראשון. יש לו את אותו שם, רק כתוב 1 בסוגריים ולא 2 בסוגריים. כן, תצפו.